מזל טוב, אוהבים אותך, גאים בך מאוד מאוד, אתה אבא מדהים, אתה בעל מדהים, ומאחלים לך שתהיה לך שנה נהדרת ומדהימה וכיפית, ונשיקות. גם איתי רוצה להגיד איזה משהו, נכון? תגיד לאבא מזל טוב, מזל טוב. לאורן שלנו בכור הבנים, שלוחה ברכתנו לגיל 40. עלה והצלח עם איתי ונדש, מלא משאלותיך בלי לפקשש. הרבה ברכות והמון איחולים מאבא ואמא המעודדים. שימשיך לשמור אותך אל, אהיה לאילם, אתה תותח ממש לעניין. זה הזמן שלך לפרוח ולדעת ולגעת בהכל, תטרוף את העולם, אל תפסיק לשאול. אורן שלנו, הכל מחכה לראות לך, ואנו כאן תמיד נפרגן ונחזק אותך, עד סוף העולם לא נעזוב אותך. אורן שלנו, לך בדרך שלך, ואנו כאן תמיד נפרגן ונחזק אותך, עד סוף העולם לא נעזוב אותך. אורן שלנו, לך בדרך שלך. מוכנים? מזל טוב! חשובים ומדהימים ביותר שאפשר לאחל לכל אדם. יש לך אישה מושלמת ואני לא משוחדת, וילד בן פשוט מדהים, מדהים ביותר, וכל הכישרונות ובאמת כל הברכות. אז אני מאחלת שהשם ימשיך לברך אותך בכל הטוב הזה עד 120, המון המון נחת ואהבה מסביבך. You didn't become 40, you're 18 plus 22 years of experience. And I want to coin here the words of Frank Lloyd Wright, an architect that I admire, and a man that was from eloquence and aesthetics. And he said that the longer that he lives, life becomes more beautiful. So I want to wish you that your life you should have a long life, and it should become more beautiful and beautiful as time goes by, and you should be able to enjoy all the success from your family and all that. So and I want to toast for your health and for success and all what you wish you. L'chaim, Mazal Tov.
יקר, מלא מלא מזל טוב. עד 120, אושר ואושר, בריאות. שמחה, הצלחה, תהנו מאיתי הפשושי ומעוד 70 ילדים שתביאו. נשיקות. מזל טוב לאורן שלנו! יום הולדת שמח! לאורן! נשיקות! לא, לאורן! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורן. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורן. חג לה שמח ולילה פורח, היום יום הולדת לאורן. חג לה שמח ולילה פורח, היום יום הולדת לאורן. אורן יקר, הרבה מזל טוב ליום ההולדת, הרבה בריאות, אושר והצלחה ונחת מהמשפחה, אמן. אפילו מניו יורק אני שולח לך הרבה חיבוקים והצלחה ויום הולדת שמח. שלום ומזל טוב. אורנבלט, איפה אתה? אורנבלט, זה 40, זה זקן, כבר מת. איך זקן! איזה יאללה, זה כאילו... סלוט! שמח! אורן היקר, הרבה מזל טוב, שתמשיך לעלות ים של פוסטים מרגשים ומעניינים בפייסבוק, ושתזכה להרבה נחת מנדש ומאיתי, ותזכה להתרחב ולהרחיב, באמת בכל הלב, הרבה אושר ובריאות, ואוהבים אותך, כולנו. אורן יקירי, אני רוצה לאחל לך לכבוד יום ההולדת שלך, יום הולדת שמח עד 120, שתמשיך להיות תותח כמו שאתה, חבר טוב ואדם כיפי. זהו, מברוק אחי, עד 120. ביי. רגע. כן. אז ברכה לאורן, יום הולדת 40, טייק 1. אורן היקר, כמי שבקרוב גם יחווה את משבר גיל 40, אני רוצה לומר לך שזה לא כזה גרוע. אני רוצה לספר לך שהרמב"ם, אולי האיש החכם ביותר ביהדות, התחתן לראשונה בגיל 40. הנביא מוחמד, פעם ראשונה שקיבל את ההתגלות, רק בגיל 40. הזוהר, מתי לומדים? בגיל 40. יצחק, מתי התחתן? בגיל 40. ככה שהכל עוד לפניך. זה רק מתחיל. הנבואה, החוכמה, הכסף, הכל רק מתחיל. וכמי שיודע איפה אתה התחלת, תאמין לי, זאת הייתה הדירה שלי. זה היה פח אשפה גדול. אם משם הצלחת להגיע לדירה בגבעת שמואל, באמת שהשמיים זה הגבול. אז תראה את זה כרק שלב בהתפתחות לקראת הדבר הגדול הבא. אז אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב. באמת זכית בהמון דברים נהדרים בשנים האלו. היית השראה להרבה אנשים פה שפשוט הסתכלו בקנאה לכל הטיולים שלך, במסעות שעשית, על הכיבושים שלך. ועכשיו, בגיל 40, אתה יכול להעביר את זה לדור הבא. לספר להם כמה גדול היית ולאן אתה הולך. אני רוצה לזה לאחל לך המון מזל טוב, אושר ובריאות, לך ומשפחה, וזהו, שנזכה לברך אותך בגיל 50 בהמשך התחדשות. אורן, עדיף להיות ב-35. מזל טוב. אורן, מי המאמין שאתה כבר בן 40, בטוח אתה לא נראה ככה, עם בייבי פייס נראה כמו בן 20, שיהיה לך המון אושר ובריאות ושמחה, עוד הרבה שנים טובות עם נדש, כל המשפחה. נסתכלת על מישהו שהוא בן 40. אורן, 40 של היום, זה 15 של פעם, האמן לי. עכשיו. אורן
אורן היקר, שיהיו ידיך עסוקות וצעדיך מהירים, שיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים, שבלבך תהיה שמחה וישירו את שירך, שתישאר צעיר לנצח. מזל טוב ליום הולדתך 40, הרבה נחת, שמחה, אושר ובריאות, עם נדש, עם איתי ועם עוד הרבה ילדים וצאצאים במשפחה. שיהיה לכם רק שמחה ורק טוב, ותמשיך להיות אתה, שתישאר צעיר לנצח. אורן, שמעת שאורן אתם 40? שמעת שהוא כבר ילד גדול? מה מתרגשת כמונו? אורן, ששמענו שמגיע לך מזל טוב. התחלנו לעשות קטע מוזיקלי קצר. יאללה, איזה כיף לנו. איזה כיף שאורן בן 40. בואי נשיר לו שיר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורן. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאורן. חג לא שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לאורן. וחג לא שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לאורן. מזל טוב. מזל טוב אחי, אוהבים אותך, מחכים לבלות איתך את השנה הקרובה, שיהיו בשורות טובות והרבה איחולים, ובעיקר שנתראה. היי אורן, מזל טוב ליום הולדת 40, שתמשיך להיות בן אדם כזה חכם ואדיב ונחמד, שנמשיך לשמוע את דברי חוכמתך בארוחות וכל מפגש חברתי. אני מאחל לך הרבה אושר בזוגיות, במשפחה ועם הילדים שיש ושיהיו, ורק טוב, אמן. יום הולדת שמח אורן, היי נדש, מה נשמע? שלום לכל החברים. רציתי להגיד מזל טוב לאדון היקר לאורן. תמיד אני מעריך את חדות המחשבה שלך, את הדרך החשיבה היצירתית שלך. תמיד שאני רוצה לשמוע עצה קצת שונה, קצת אחרת, עם עומק ומחשבה, תמיד אני פונה אליך. לא יודע אם הרבה יודעים, אבל בזכותך אני מי שהיום מבחינה כלכלית. פעם הייתי סוציאליסט רדיקלי, דמגוג גדול, והיום אני ליברטיאני גאה, והכל תודות לך, אז תודה רבה. אני אאחל לך הרבה בריאות, הרבה אושר, חיים רק פעם אחת, ופשוט להיות מאושר כל יום שאתה קם בבוקר. אז הרבה תודה, וכל הכבוד לנדש, ושלום לכל החברים. יום הולדת שמח, ביי. מזל טוב אורן, יום הולדת שמח לך ולמשפחה הקטנה החדשה שלך. מזל טוב. היי אורן, 生日快乐，福如东海，寿比南山，耶！ Hi Oren, live from New York. I'm wishing you a happy birthday. Hope to see you soon. Ad 120. מוטרי ילדה אורן. זה יום הולדת שמח בטורקית. מזל טוב אורן, יום הולדת שמח. אורן חברי היקר, ככה כתבת לי כשסיימנו שירותנו הצבאי ב-28 בפברואר 1999. אלי, בעודך מעלעל בדפי הספר, ברגעי מנוחה בשייט באמזונס, בעודך מחפש ספרי לימוד כסטודנט, ולפחות פעם בשנה כשתנקה את הארונות לפסח. תיזכר בתקופה יפה זאת. את 12 אצל סמי, את בית אריאלה, מוזיאון תל אביב והיכל הצדק, את חדר האוכל בלונדון מיניסטור, את משרדי הממשלה שפקדנו בקביעות, את
את שוק הכרמל ושנקין, היכל התרבות והמטייל. את שיחותינו אודות החברה הישראלית, הקודש והחול, את הרצון לפרוץ קדימה ולהשאיר חותם אחרינו, וחלקנו את חוויותינו ואהבותינו. אורן, 17 שנה חלפו, החיים זרמו. אני חושב אני מרגיש כך, הלכנו בכיוונים שרצינו, אני יודע שפרצת קדימה, זכית באהבה, והבאת לעולם את איתי המקסים. אני מאחל לך הצלחה ואושר, שתמשיך לפרוץ, שתמשיך לאהוב, שתרחיב את משפחתך בעזרת השם, ושהחיים שיבואו ימשיכו להיות כפי שתמיד חלמת ורצית. באהבה רבה, אלי וגם הילה שמצלמת. מזל טוב! היי אורן, יום הולדת שמח, רציתי לאחל לך הרבה אושר, בריאות, שמחה, הצלחה והרבה מאוד אהבה. יום הולדת שמח! Mazel tov Oren, miss you, hope you're having a great day, עד 120. אורן היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדתך 40. הספקת לא מעט ב-40 השנים הראשונות, ואני בטוח שאתה תעשה עוד הרבה בחיים שלך, ועוד נשמע רבות עליך. שיהיה לך הרבה אושר עם כל המשפחה, שניפגש קצת יותר. מזל טוב. מזל טוב אורן, בריאות, אושר, שמחה, הצלחה מאיתנו, רחלי וממני. ובנעמה, מזל טוב. אורן, המון מזל טוב. כן, בסוף לפי קידומת, זה קורה לכולם, אבל אומרים ש40 זה ה-30 החדש. זה מניסיון אני אומר לך. חתיכת תקופה עבר לנו מאז הונג קונג, אני שמח שאנחנו בקשר מאז, ואני רוצה לאחל לך המון בריאות, הצלחה ואושר, ומזל טוב.